רעידת האדמה בליסבון האם נאלצתם פעם לחכות אצל הרוקח ויכולתם להתבונן כיצד הוא מכין מרשם? הוא מניח משקולות קלות ביותר על כף המאזניים ושוקל בדיוק של גרם ועשירית הגרם את כל החומרים והאבקות המרכיבים את המרקחת. כשאני מספר לכם דבר מה בתוכנית הרדיו, הרי מצבי כמצבו של רוקח. המשקולות שלי הן הדקות. ועליי לשקול בדייקנות רבה כמה להוסיף מהעניין הזה וכמה מזה כדי שהמרקחת תעלה יפה. לשם מה? תגידו בוודאי. אם אתה רוצה לספר על רעידת האדמה בליסבון, פשוט תתחיל בהתחלה, ואז תמשיך ותספר מה אירע אחר כך. אבל לו עשיתי כן, אני חושב שלא הייתם נהנים מכך. בתים קורסים בזה אחר זה. משפחות נהרגות בזו אחר זו. הזוועות שבשרפה המשתוללת ואימת המים, החושך הוא מעשי הביזה ויללות הפצועים והקינות של המחפשים את קרוביהם, אין מי שעשוי ליהנות מהאזנה לכך, ולכך בלבד. והרי אלה גם בדיוק הדברים שחוזרים על עצמם פחות או יותר בכל אסון טבע גדול. אבל רעידת האדמה שהחריבה את ליסבון ב-1 בנובמבר 1755 לא הייתה אסון כמו אלף אסונות אחרים, אלא ייחודית, וראויה ראויה לתשומת לב במובנים רבים. ועל מה שאיחד אותה אני מבקש לספר לכם, ראשית כל, היא אכן הייתה אחת מרעידות האדמה הגדולות וההרסניות ביותר מאז ומעולם. אבל לא רק משום כך הסעירה והעסיקה באותה מאה את העולם כולו יותר מכל דבר אחר כמעט. חורבנה של ליסבון אז משול לחורבנן של שיקגו או לונדון כיום. באמצע המאה ה-18 הייתה פורטוגל בשיא כוחה כמעצמה קולוניאלית. ליסבון הייתה אחת מערי המסחר העשירות בתבל. הנמל שלה בשפך נהר התג'ו היה עמוס ספינות כל השנה, ומוקף כולו בתי מסחר של סוחרים אנגלים, צרפתים, גרמנים, ובעיקר בני המבורג. 30 אלף בתים מנתה העיר, ויותר מ-250 אלף תושבים, וכרבע מהם נהרגו ברעידת האדמה. חצר המלך נודעה ברבים באדיקות ובהדר שלה, וברבים מתיאורי העיר בשנים שקדמו לרעידת האדמה, אפשר לקרוא דברים משונים ביותר על הטקסיות הנוקשה של אנשי חצר ובני משפחותיהם, כשהיו נפגשים בערבי הקיץ, בכיכר הראשית של העיר, כיכר רוסיו, בכרכרות הפאר שלהם, ומפטפטים זה עם זה שעה קלה בלי לצאת מכלי הרכב. על מלך פורטוגל עצמו היה לבריות דימוי נשגב כל כך, עד שאחד העלונים הרבים שנפוצו בכל אירופה והביאו תיאורים מדויקים של האסון, לא הצליח להתמודד כלל עם הרעיון שהאסון פקד אפילו מלך כה גדול. כשם שגודלו של אסון כלשהו, כך כותב אותו כתב משונה, נתפס באמת רק כשמתגברים עליו, כך יוכל כל אחד לשוות בנפשו את מידת האסון המחריד הזה, אם ייתן דעתו לכך שמלך גדול ורעייתו נאלצו להעביר יום שלם בכרכרה בתנאים ירודים ביותר, אחרי שנטשו אותם כולם.